שזכתה בו לראשונה בשנת 1956. האיש של הפועל תל אביב הערב מספר 13, לבון מרסר, עם 31 נקודות. ישון דקל, עוזר המאמן ומנהל הקבוצה, ניגשים גם כן לקבל את המדליות שלהם. באמת יפה. משחק מרתק היה. ברשון, כל טוב. פחות. כל מפרק נצח. מאוד. כל טוב. מי אתה? חני של הקבוצה. יופי,